ממש לא לקחה. אז אני כותב באופן קבוע בבלוק ובמעריב. לפני חודש הייתי בכותרת של דיטיים בלונדון כחלק מהעיצוק סביב סוקנה. תולעת המחשבים שפגעה במתקנים האיראנים. ומדוע הייתי שם בכותרות? מכיוון שלפני 3 חודשים אמנואל רוזן האשים אותי בשידור חי שאני תקפתי את המתקנים האיראנים. הלוואי. אתם יכולים לשמוע את זה, נמצא באתר שלי שהוא מאשים אותי שאני סוכן מוסד שתקפתי את הקוראים האיראנים. עוד מעט נדבר על מה קרה שם ומה סביר להניח באמת פגע בהם. טוב, אני רוצה להתחיל את ההרצאה, לקחת אתכם לאסטוניה, אחת המדינות הבלטיות, אחת המדינות שהגאווה שלהן בכך, אסטוניה בפרט, נפגעה בכך שהיא פייפרלס. היא כל כך מתקדמת מבחינה טכנולוגית, שהארגונים הגדולים שם לא רושמים אותי, הכל מתפתח על הפלטפורמה של האינטרנט. בקיץ של שנת 2007, אסטוניה הותקפה על ידי האקרים רוסים שפעלו בשירות המאפיה הרוסית, אני אסביר לכם בהמשך מדוע היא הותקפה. במתקפה הזו, בעקבותיה, אסטוניה הושבתה ליומיים. אין תקשורת, אין בנקים, אין עיתונות, אין טלפונים. המדינה עומדת יומיים, נזק כלכלי של מאות מיליוני דולרים, שקחו בחשבון, אין שם אף מטוס, אף טנק, אף לוחם, אף סוללת, גורניש. היא הותקפה, היא מקלדת. והיא עומדת, המדינה עומדת. עכשיו אם תגידו לי, זה העתיד של המלחמות, אתם לא מבינים. זה ההווה של המלחמות, כך נראות מלחמות היום. ובמלחמה היום, אתה לא צריך לא חילות אוויר, כדאי שיהיו לך. כל העולם הזה של לוחמת מידע ולוחמת פסיכולוגית, זה עולם של כלים רכים. זאת אומרת, אם אין כוח פיזי ממשי מאחורי הכלים האלו, כוח הזה לא שווה כלום. אבל בכל זאת, יחד עם הכוחות הפיזיים שלך, כדאי מאוד שיהיו לך כוחות כאלו. והאקרים, כפי שאני אציג לכם אותם, הם בכירי חרב. זאת אומרת שאם חמאס וחיזבאללה רוצים לצאת עכשיו לאיזושהי אינתיפאדה דיגיטלית מול ישראל, זה לא בעיה. הם לא צריכים שיהיה להם מחשב בבית, רק צריכים מספר טלפון של האקר, ולדעת מה לבקש ממנו. והאקרים גובים לפי שעה, והם לא גובים הרבה. ה-Return of Investment הוא אדיר. מה שהאקרים מסוגלים לעשות, מחיר הכניסה לעולם המלחמה היום הוא אפס. מה זה שעה? שעה אקדמית. זה קצת יותר ממה שמרוויחים לשעה בתוכנית.